על אף שאתה הרבה שנים בפוליטיקה הישראלית, כבר עשרות שנים אפשר להגיד, חובק כמעט 30 שנה, הרבה לא יודעים מי זה אכרם חסון, ותספר לנו קצת עליך בכמה מילים. שלום וברוכים הבאים. קודם כל, הכבוד כולו שלי שאתם כחברים וכוורדיה מכובדת נמצאים אצלי בדלת אל-כרמל, במכללת הכרמל. כפי שאתם יודעים, אני בן דלת אל-כרמל, נולדתי כאן וגדלתי כאן. גדלתי כמובן אצל משפחה שאבא שלי עבד מאוד קשה, עבודת כפיים. אנחנו ארבעה אחים, התפרנס בכבוד כאשר עבד בדרום הארץ, כי מאז קום היישוב הזה אין תעשייה כאן. אני הייתי חניך במתנס, ואחר כך למדתי בתיכון בסן ג'וזף בנצרת, התגייסתי לצהל, למדתי בווינגד, הייתי גם מנהל אגף החינוך והנוער והספורט בדלת אל-כרמל, הייתי מנהל מתנס, הייתי מורה בתיכון, הייתי סגן וממלא מקום ראש המועצה בדלת אל-כרמל שתי קדנציות, ניהלתי מוסד אקדמי בריטי בישראל בערך 5 שנים, הייתי גם ראש העיר של דלת אל-כרמל ועוספיה כאשר היה איחוד בין שני היישובים, הייתי חבר כנסת בכנסת ה-18 מטעם מפלגת קדימה. בין לבין עשיתי גם הרבה תפקידים. הייתי יושב ראש ועדת תכנון ובנייה רכס הכרמל, הייתי חבר ועדה מחוזית בחיפה, ומיליתי מספר תפקידים. גם יצא לי לייצג את ישראל ב-104 מדינות בעולם, כך שלא היה לי משעמם. אני גדלתי מלמטה, כפי שאתם יודעים, ועבדתי מאוד קשה, ואני ממשיך לעבוד קשה, כי אני מאמין לשרת את הציבור, זה לא רק סיסמאות ודיבורים, זה הקרבה, והקרבה, והקרבה כל הזמן. אכרם, אנחנו רואים אותך לא רק כראש מועצת הכרמל לשעבר, אלא כנציג של האזור בכלל, של חיפה בפרט, עם כל הבעיות שישנם פה, הבעיות במפרץ, בעיות של האבטלה, יש לנו הרבה מאוד בעיות, ואנחנו מקווים שאתה תעלה את הבעיות האלה בכל מקום בו אתה תשב, אם זה בכנסת, אם זה בממשלה. איך אתה רואה את עצמך כנציג האזור בכלל, לאחר הרבה מאוד זמן שלא היו לנו נציגים מהאזור שיכלו לייצג את הבעיות שישנם פה? חשוב לציין שאני רואה את עצמי כחלק בלתי נפרד מחיפה ומהאזור. עובדה שאני גם בוועדה המחוזית ייצגתי את עיריית חיפה וגם הערים מסביב במשך יותר מ-5 שנים. אני הייתי גם חבר בהנהלת רמב״ם, הייתי גם חבר באוניברסיטת חיפה, וגם הייתי מידידי בית חולים כרמל. כאב לי כל הזמן שהמדינה נגמרת בחדרה. ואני אמרתי את הדברים האלה גם מעל פמת הכנסת. אני לא התביישתי להגיד שלא טיפחו ולא קדמו. חיפה היא העיר הכי יפה במדינת ישראל. אם הייתה באירופה, אז הייתה העיר הכי יפה בעולם. והיו מטפחים אותה, מקדמים אותה, הזניחו את חיפה, ולצערי הרב, כאשר אני רואה